ברד הרבותיי, אנחנו עכשיו עוברים בברכות המרג והרם, שיש בזה כמה וכמה חילוקי דינים, ואני רוצה להספיק לפני שהשיעור העליון יסתיים, שנספיק את כל ההלכות הללו. כידוע שכאשר שומעים רעמים או רואים ברקים או שומעים רעמים, תקנו חכמים את הברכות עליהם כדי על העלם, ואחרים זה חל על גברים, נשים, גם ילדים וילדות מגיל חינוך, כמו שנחנך אותם כשאוכלים ואפלה, אוכלים תפוח וברכים, אז ככה נחנך אותם גם ברכות הללו. אדם שלא רואה, זה ברכות הראייה, ככה זה נמצא בשכנות בסימן שעוסק בברכות הראייה. אם אדם לא רואה, זה לא ברכה על עצם העובדה שכרגע יש ברק. כלומר, אדם שהוא לא עלינו ולא על אף יהודי סומה שלא רואה, והוא הולך עם מישהו ואומר לו, או, עכשיו יבריק ברק, בואו רעד לא זה. אז הוא יודע שעכשיו יש ברק, הנה, החבר שהולך לידו מברך. הוא לא מברך, או חרש, לא מברך על הרב. שאלה, מה בנוגע לקבעת שמיעה שנזר במכשיר עזר, שהוא תוקע בתוך האוזן, שעוזר לו לשמוע את הקולות? אז תלוי. אם זה מכשיר חשמלי, אז הוא לא מברך. כלומר, אם לולא המכשיר הוא לא היה שומע, בזאת המכשיר הוא שומע את הרם, הוא לא שומע את הרם, הוא שומע חיקוי של קול הרם, שהמכשיר האלקטרוני מצליח לחכות את הקול כאילו זה הקול של הרם. זה לא שהמכשיר כאילו תופס את הקול ושולח לך אותו פנימה. לא, הוא הופך את התנועות של הקול לגלים אלקטרונים שהם מתבטאים בסוף בחיקוי כאילו אתה שומע את הרם, ולכן הוא לא מברך. אבל אם זה מכשיר שכיום לא כל כך מצוי, מכשיר מכני, אז הוא יכול לברך. אז סיפרתי פעם שבהתוודויות בשנים האחרונות, אז ג'ימי גובריה שהיה כבר זקן והיית עם השמיעה, אז הוא היה יושב בהתוודויות עם מכשיר כזה, זה מין חצוצרה ענקית שהפייה היא פה וכזה גדול, מתחת יש את הפרקסת הגדולה, מתחת לשולחן שלו יושב עם חברי הרבה, מתחת לשולחן של הרבה זה היה הפרקסת, וכשאנחנו מדבר אז היה מגיע לאוזניים שלו, אז פה כן שומעים את הכל, רק זה עוזר לרכז את הכל ולהביא אותו אליך, אז זה כל הרם, אז מברכים. ולכן אדם שהוא לא שמע או ראה, הוא יושב נגיד עם הגב לחלון, ופה יושבים אנשים עם הפנים לחלון, ואומרים, הופ, רואי סומי סימריישס, אז אוטומטית, אינסטינקטיבית, אתה רוצה לומר, סטופ, אתה לא אומר, זה בקוד תראי, אתה לא ראית. מי שראה, או שהוא בסומה לא שמע, זה שיודע שעכשיו הבריק הברק או הרים הרם, עדיין לא מברך. איזה ברכה מברכים? האמת היא כתוב בשולחן ערוך, ואני לא אסכן בסדר ברסננים וכו', שהברכות האלה מתאימות לכל. גם ברכת עושה מעשה בראשית מתאימה הן לברק והן לרם, גם ברכת שכוחו גבוה טובה לעולם מתאימים לשניהם. רק מה? חכמים ביקשו לחלק ביניהם, כיוון שזה בדרך כלל הולך הברק והרב הולכים צמודים כמעט זה לזה, אז שרווח הוא פעמיים את אותה הברכה בלשון אדמו"ר הזקן, לפי שברוב הפעמים הם באות זה החזה מיד, ואין חפצים לברר ברכה אחת בית פעמים זה החזה. מה אכפת לך? אם זה הברכה, זה הברכה. כי טוב יותר לשבח למקום ברוב תשבחות מלשבחו בשבח אחד, בתפילת תשבחת כל חי אנחנו אומרים, אמרנו ברוב התשבחות. כן, גם בשטבה, מה זה רוב התשבחות? זה לא להפוק ממיעוט, זה לא רוב ומיעוט, רוב לשון ריבוי. המשבחים את השם בריבוי תשבחות. טוב יותר לשבח למקום ברוב תשבחות שרוב בשבח אחד. וכיוון שצריך לעשות החלטה מי בעד מי, בחרו לרם שכוחו גבורתו מלא עולם, כפי שהרם הרי כוח גבורה יותר מהברק, בום, הפיצוץ הזה יותר מהרי כוח מאשר ההיבובים של הברק. אבל בעצם הברכות הן מתאימות לכל, ויש איזה נפקי מיני להלוך גם כן,
כפי שנראה עוד מעט כמה נפקי מיניס להלוכם מהעובדה הזאת שהברכה מתאימה לכל דבר. עכשיו מי שראה ברק ולא שמע רם, או ששמע רם את הברק לא ראה בגלל שהוא נמצא במקומות שמנעו ממנו את השמיעה או לתריה הוא יכול או להפך, אז למרות שכידוע אין ברק בלי רם ולא רם בלי ברק, זה הולך ביחד. מכל מקום הוא לא מברך עליו, הוא מברך רק על מה שהוא ראה ועל מה שהוא שמע, מה שהוא שמע. וזה לא משנה הסדר, זה לא משנה אם קודם ברכת על ברק ואחר כך ברם, או שהדבר הראשון שמעת רם. הדוגמה שמעתי מקודם, אתה עם הגב לחלון לא ראית את הברק, אתה שומע את הרם, אתה רואה שקוראים רוס ולא אלו, אחרי אתה רואה ברק אתה מברך. זה, הסדר לא מעכב בעניין הזה. וגם אם רואים ברקים ואין רעמים, לפעמים הברקים האלה מרחוק כל כך, אתה רואה אותם באופק, אתה רואה כל הזמן ברקים, אתה מברך, אבל אתה לא שומע שום רעם. גם על ברקים כאלה מברכים, אבל יש ברקים שמצויים במקומות מסוימים בימי הקיץ שלא קשורים לגשמים. יש שקשורים לגשמים, יש מקומות שהגשמים דווקא בקיץ, ארצות הברית וכיוצא בזה, אבל יש כאלה מיני ברקים שנוצרים מחמת התפרקות חשמלית שנוצרת מהחום. על הברקים הללו לא מברכים בכלל. עכשיו אנחנו מגיעים למה שדיברנו מקודם. אדם שמע רם, את הברק שלפני כן הוא לא ראה, אבל הברק הוא ראה מתגלגל, כן? עוד לפני שהספיק לברך על הברק, על הברק, בוק, אתה נראה ברק חדש. או להפך, הוא ראה ברק, והקהל הרם מתגלגל כל כך מהר, תוך כדי דיבוק אדם הגיע, וכשהוא מברך, אם זה עושה מעשה בראשית, אם זה שכוחו וגבורתו, הוא פותר בזה את שניהם. כבר שאמרנו כבר מקודם שהברכה הזאת באמת מתאימה גם שכוחו גבורתו מתאים לברק ולרם, גם עושה בראשית מתאים לרם ולברק, אלא מה, החכמים רצו לעשות ברכה נפרד לכל אחד. אבל נוצר מצב שבברכה אחת יש לך את שתיהן. כמובן שאם לוקח זמן יותר מתוך כדי דיבור, אז כבר לא, זה לא בבת אחת. אז אם אתה נזכר לברך אחרי שקראת תוך כדי דיבור ברק על הרם, אז פספסת את הברת, עכשיו הולך על הרם. אבל אם, כפי שאמרנו, מתגלגל רם, מתגלגל, ועד שאתה לוקח את הרגע, אתה מתחיל לברך, אתה פתאום רואה כבר ברק נוסף, אז אתה בברכה הזאת יוצא על שניהם. כפי שאמרנו, הברכה חייבת לאמר בסמוך לעיריית הברק שמיעת הרם. אם עבר זמן שתוך כדי דיבור, אתה יכול להגיד בלי שם ומלכוס, אבל לברך אתה לא יכול. והפרק הזה, הזמן הזה נמדד בסיום הרם, כן? וגם ברק מתמשך כאלה טיקטוקים, כאשר מהסיום, אם עבר זמן שתוך כדי דיבור, עכשיו, מה קורה עם אדם ברך בטעות שהוא חשב ששמע רם? אז אם תוך כדי דיבור כשבאמצע לברך נשמע בבית רם אמיתי יצא לחובה, אבל אם לא, אז כמובן הוא צריך לברך פעם שנייה. אדם ששמע וראה ברקים ורעמים ולא ברך בסך הדעת, הוא עסוק בחשבונות שלו, עסוק עם החשבון בנק, עסוק בשירות המופלגה שקדוש ברוך נתן לו ולא יודע מה לעשות עם הכסף, כל מיני בעיות רציניות בחיים, ופתאום נזכר, אוי, מה אני יושב כמו איזה טמבל, כל מיני ברקים, רמים, ברקים, רמים, לא בירכתי. לא מפסידים את הברכה הזאת. כאשר הוא נזכר, אז הוא מברך, אבל אתה יודע שהברכה הזאת, שהוא מברך לא מתקנת את משהו, לא בירך שהוא שמע וראה לפני כן. כך אומר, מי אומר את זה? תשובס נדי ביודה. הוא אומר שזה נקרא, הוא מכנה את זה בשם הפסד. נוצר מצב שהיית אמור לו, אבל לא ברכת, צריך לעשות שוב בסלחלון הבא, תזכור גם את זה. עד מתי מועילות הברכות שאנחנו מברכים? ברכנו ובבוקר ברכנו וכל הברכות, אחרי כן עברו שעות רבות, פתאום עוד פעם מתחילים ברקים ורמים. מתי זה תאריך האפיסה, expiring time? מתי תאריך תפוגה של הברכה שכאן צריכים ברכה חדשה? אז ככה,
כתוב שכל עוד שלא נתפזרו העננים משעה שברך, הברכה פותרת את כל הברקים והעמים שנראים בהמשך. אבל אם נתפזרו האבים והשמיים נתהרו, ככה מדגישים גדולי הפוסקים, האקצוס השוחר כתוב על, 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 על הראש, אל רבה, הלשון הוא בראשונים, שמיים זקו. אז הוא מדייק שמשנבור ומעתיק את הלשון, שלא די שנתפזרו האבים על ידי רוח אחד הנה ואחד הנה ודאי מעונם ברקיע. אז נפטר הכל בברכה הראשונה ולא צריך לברך מחדש. צריך שמיים נפטר. לפעמים יש לנו, הייתה מערכת גשמים, פסיק הגשם באמצע שמיים כחול, יפה, נקי, כמו שהגשם מנגבת את כל האבק שבאוויר, ואנחנו בקצוות רואים את העננים השחורים הללו שמחכים לרוח הבאה, ועוד מעט הם כבר בעוד כמה שעות הם יגיעו ויעשו את העבודה שלהם שוב. זה לא נקרא שהשמיים נתהרו, צריך שמיים זקו. מסתכל, צופו אלי ונגד, שמיים נקיים. זה נקרא שהמערכת הגשם הזאת נגמרה. עכשיו אם אחרי שהשמיים זקו, אתה רואה שהתחילה שוב מערכת, ומתחילים שוב ברקים ורעמים, אתה מברך עוד הפעם. עכשיו זה מדובר רק אם באותו יום, מתי באותו יום יש חיובים חדשים של ברכות. שומע ישראל, זה רק אם באותו יום. אבל אם הלכת לישון למחרת בבוקר, כן, הברכות האלה ביום אחר מברכים מחדש, למרות שברור שעדיין לא התפזרו אבים, כן? איפה אתה יודע, ישנת או לא ישנת, אפילו לא משנה, או שלא ישנת, או שאחרים שלא ישנו מספרים לך שככה ממשיך ככה, כל הלילה הולך ככה. אבל בירב ובויקר עד עלות השחר נמשכות הברכות ליום הקודם. לכן גם אם ברכת הלילה הזה בירב ובויקר, אם אני יום בלילה אברך על ברק ורעם, אז מחר זה, כבר עכשיו זה גם כן יום שלישי, ומחר בבוקר גם כן יום שלישי. זה לא קשור לבירב ובויקר אם זה יום. כרגע שמגיע עלות השחר נפתחת המערכת החדשה. עד עלות השחר נמשכות הברכות של הקודם, גם ברכת בלילה כשמגיע עלות השחר ואתה שם לשמוע ברקים ורעמים, צריך לברך שנית. זה כל הזמן הופך את הדף לראות את המקורות מאיפה לקחתי את זה. כך מביאים בשם מהממות רשות אוזנית ברובות בגדולי הפוסקים. כאילו אם זה אותה סערה? כן, כן, זה מה שחיל, אם זה לא אותו אז ככה באותו יום, אפילו שזה הכל הזמן אותו דבר, אבל זה שנהיה יום חדש. אבל אם אדם היה ער כל הלילה, כתוב שלא מברך שני. כלומר יש שני דברים, ישנת ויום חדש. אם היית ער כל הלילה, אז בירכת אתמול בלילה, ועכשיו נהיה יום חדש, אתה עדיין לא מברך פעם נוספת. זה, יש לנו עוד כמה סעיפים בברקים ורעמים. ברכת הברקים זה גם על עליית אור הברק, לא צריך לראות את ההבזק של הברק עצמו, כן, כפי שמציירים אותו, כפי שאפשר לראות אותו בשטחים פתוחים, רואים את הברק עצמו. וכמובן שגם אם אתה רואה אותו דרך זגוגית החלום מברכים עליו, כידוע לכולם. שאלה מעניינת ושפחות ידועה. זאת אומרת, אפילו אם אני לא מסתכל באותו מקום בשמיים, נגיד אני מסתכל על הקרקע ואני רואה אור. כן. איפה שאני מסתכל, אור. אדם שומד באמצע התפילה. שאלתי כמה אנשים, אני מנסה לעורר אנשים ללמוד הלכה. אז מה הלכות יומיומיות שאתה לא יודע מה לעשות? אתה רוצה דוגמה? אז אני שואל אותו, תגיד לי, אתה נמצא באמצע בירס קרישמה. אבא סוי לבטור אלה מזיק כאן את הציצית ביד, אתה רואה אמצע בו, אבטו שלה כאילו חול אבו אבו חול אבו חול בו ידחו, פתאום אתה רואה ברק, שומע הרב, אתה מברך באמצע בירס קרישמה או לא? בדרך כלל אנשים יגידו לי לא, מה פתאום, ברכות באמצע, מה פתאום, אבל תשובה היא, אדם שומד באמצע תפילה, אפילו בקריאת שמע ברכותיה, חוץ מהפסוק שמע ישראל שבו שקודם מלכות זה שלא אומרים שם כלום, כן? אז הוא מפסיק ומברך את הברכות הללו. כמובן שמגועל ישראל ל-18 לא מפסיקים וכו'. אנחנו צריכים כמה באמצע 18.
אבל קין נצור שאנו נמצא ששם עונים את קהל האומן ישמרה בזה את הדברים שעונים באמצע בירס קרישמה. אז באמת צריך להגיד את הברכה כשל גרוס מולוי לא מעשה מעשה ברשיס, כך פוסק אדמור הזקן מפורש, כן? מי שרוצה לבדוק במקום שמור לך נמרתי נשים מסמרבוב סיב דלת ומשווה את ברכת הרעמים לעניין אני אסכן שקדוש וברוך הוא במועדים. שם הוא מדבר מה מפסיקים, מה לא מפסיקים. אז כמו שמדבר ונגע לדברים הללו, מדבר גם על זה שזה אותו הדין. וזה, כפי שאמרתי לכם, הלכה פחות ידועה. אבל זה הדין. מה קורה בדן ניצא במקום שעשו בדבור שבקדוש? אם זה באמת כל כך קריטי הברכה הזאת, אדם נמצא בשירותים, או אני יודע מקום אחר שעשו בעמיק, ובמקום שעשו להגיד לו שבקדושה, והוא רואה ברק ושומע רעמים, אז אם הוא יכול להספיק לצאת מהם שם, לפני שיחלוף הזמן שתוך כתי דיבו ולברך, צריך לעשות את זה. אם הוא נמצא כאן בסב, הוא כבר סיים את כל העניינים, הוא הוריד את המים, הוא עכשיו באמצע שם, ופתאום הוא שומע רעם, הוא גם נותן דחיפה לדלת, חשב את האדם וברך. אם זה מספיק לעשות את זה תוך כתי דיבו, זה מה שהוא צריך לעשות. כן, אז גם היה בשירותים, אם הוא לא עשה את צרכה ולא נגע מקושי מהצריך נטילה, אז בוודאי שיכול לברך, אם לא עושה שישפשף את הידיים. עכשיו, שאלה אחרונה בנושא הזה, אדם ישן שנת ישרים ופתאום מגיע רעמים, כן, נוהגים להגיע בלילה ככה כשיש שקט בכל העולם, אתה מגיע הרם כזה שמזעזע את עמות הסיפים ומתעורר מהרם. האם הוא מברך? נגלבס, צריך לעשות נגלבס, נכון? אי אפשר לברך בלי... מצד שני, עד שתעשה נגלבס, יחלוף הזמן שתוך כדי דיבור, ואז אתה לא תוכל לברך יותר. זה על פי נגלה כתוב שמשפשף את ידיו בקיר או בכלי המיטה, בסדין או במזרון, ומברך. אבל הפוסקים כדעת המקובלים, הכף החיים שבכל פעם לא שוכח לשים לנו לב שעל פי הקבלה העניין אחר, כותב שבכל אופן אסור לברך לפני שנוטלים ידיים. ככה ברכי יוסף, המרן החידו, בשבר פחיים ויטל, מובא בשער את שובה וסימן דלת, והכף החיים וסימן קופחס שעוסק בדברים הללו מביא את זה בארוחו. אז המקור רב חיים ויטל וקבלה לא מברכים לפני שנוטלים ידיים, אבל בלי שם מלכוס, מלכוס אפשר לברך גם בדעת המקובלים. כך כותב הכף החיים בסימן ריש חוף זין שעוסק בהלכות בברכות הראייה בספקות תזבור. הוא אומר שזה שכותבים המקובלים וכולם שלא מברכים בלי נגל ועשו בשום אופן, זה להגיד ברכה בשם המלכוס. אבל כמו שמועד אני אפשר לומר לפני נגל ועשי בלי השם שם השם השם בסגדו אישים, אפשר להגיד ברוך אתו שכויכו גבורו שמו לא אילום, ברוך אתו מלך אילום שכויכו גבורו שמו לא אילום, ברוך אתו מלך אילום מייסר מייסר אישס. על לברך הפידס המקובל הוא לא מברכים. אנחנו רוצים לברך כבר את הברכות הראייה הגדולות. איזה ברכות ראייה אנחנו מחכים? כמה ברכות הרי באמר? חמש. אתה זוכר? חמש. שש? שש ברכות, אותו יש שש. חמש או שש ברכות הרי באמר שעשו מחקר, שבאמרו בין רבנים, משיח מגיע, אנחנו רואים אותו, איזה ברכות ברכים, כמה ברכים שלא יפתיעו אותנו פתאום. אז ברכות הראייה, נכון? שרואים את המלך, רואים את החכם, רואים את כל זה, שחיינו, כל הברכות האלה זה ברכות הראייה. שם יעזור שבקורא ממש נזכה לזה, ועכשיו נלך להתפלל לערבית ונגיד זה סנטה לומר אותו לזה.